יוני, אתה עובר פה, יוני. אתה עובר פה. אתה עובר פה. פחדן המישל הזה. דרור! רועי חזקאל יתהפך עם הטרקטורון. שמעתי. נכבה לו. לא שאב מאז. לא שאב. לא, אקזוז במים. שמחה גורא יא בן זונה! שמחה גורא יא מצליח! תנו לי מים, נעליים חדשות! הנה שמחה גורא, ישוב לו מים! למה לא באת בזמן היום? אל תמשוך, תן לי, אני יוצא. מה, אני אקפוץ למים לשמחה גורא? אני אעלה למכסה מנוע! תעלה למכסה מנוע. איזה גל הוא העלה. שלומי, אתה כבר שבועיים ברצף נרטב. תשמע, העלית גל, נראה לי צונאמי לא היה ככה. המגנום שלי שם מונח. הנה המגנום פה כבר, יא מסטול. תזרוק אותו קדימה. שים, נו, אני אעלה למכסה מנוע. עכשיו אם אתה מניע לך מנוע ישר. הרמקולים יעבדו לך פיקס עכשיו. הרמקולים. מה זה, חדר בית? בוא, לא! אביר, אני אשמה לו, יא. תן לו אבן! תן לו אבן! לא, לא, עזוב אותו, יוני, די. עידן, רד אליי, אני אקשור אותך ואותי. רד אליי, אתה יכול לרדת. איפה אני קושר למישל? מישל, תגיד משהו למצלמה. יש לו שלום. מישל! צד שני. תגיד משהו. מישל! תסתכל. לא. יאללה, הנה, שים אצלך. לא היה טמבון, שלומי, לא היה יש שם זה, נזק. אי אפשר להגיע, צריך לצלול. תמשוך קצת, נו. תמשוך קצת, תוציא לי לא פארקינג. יודע איפה אתה נמצא, בולט החוצה. פתאום אני שר, אני מרגיש רפוך. מה, נעצר האוטו? נכבה לו. בוא, מה? נראה לי יש לך איזה מינוס משוחרר, מישל, בגלל זה עושה לך גם את הזיוף הזה. איזה תמונה יפה, אחי, איזה תמונה יפה. הכל מצולם. שלם, אחי, לא, תן תמונה, אל תן... אני לא יכול לעבור עכשיו באיזה. תדליק את המוזיקה, נראה שומע. לא. הנה, חבר שלו יצלם. נתן. גמור אתה? תפתח על הצד. מה אכפת לו של זה? שלומי, תיזהר, קפוץ לפה. מה למה? הוא ייתן מכה, אתה תיפול. לא ייתן מכה. אל תיתן מכה, עידן. בניוטרל, מיש. שים ניוטרל, מישל. שים נוכל ותניע. לאט לאט. מה, נפלה חגורה? נפלה חגורה באמא שלך. דבר זונה, אני חושב שאתה עומד, אתה מסתכל. מה זה? איפה החגורה? לראות את האוטו כבר
למעלה. הוא לא מבין איך הוא נסע, והאוטו עומד שם. אתה לא יודע למה, הוא שם, הוא רק הניח אותה. הוא רק הניח אותה שלומי הגנוב הזה. חבל שזה... אם שלומי מחליק. באמת יהיה לי קשה לחלץ אותך. יאללה, יאללה, המשוך. שלומי, תחזיק אותה שנייה. אני אקשור אליך את המגנום, מה? לא, נקרא לי התושבת. המשוך זה לאט לאט, נפתח לך קודם כל. עידן, לאט שלא תפיל אותי למים, יא בן זונה. אם הוא נופל למים, מניאק מי לא שוחרר את זה לאיזה. למה? לאט לאט. אני מוכן לשלם הרבה לראות אתכם את אותם. גם אני. לאט לאט. מישל, הדלת, זה יעצור את האוטו. סגור. תראה את זה, תראה. שלומי, הופ, עידן, רוורס. לא, זה התנתק. שלומי, אתה לא מכניס אותה טוב. תן רוורס. הוא יותר מדי משופצר האוטו בדברים. ואין לקשור. איזה בוץ. אם יוני היה על המכסה מנוע מניאק אם הוא לא דוחף אותו. עידן, תנסה. לאט. לא, שלמה, נו, לא יתפס כפרה. איפה נקשור לו? תסתכל, שלומי. קדימה בב שבולט יש, תסתכל, אני לא מסתלבט, תסתכל. שמה יש בב בולט, שמה כבר גררנו אותו היום. איפה היד שלך עכשיו? תכניס את היד שלך, זהו. מה זה גררנו? טבע. תכניס את היד שלך, תחפש בב, יש לו כזה מין טבע הזה, השקל. הוא תביא את הרצועה. עידן רוורס. איפה יש? יותר למטה, יותר לצד הזה, שלומי. זהו, לא, יותר לפה, שלומי. זהו. למטה צריך להיות בב, מסריח. תראה את הטמבון, איפה הטמבון התעקם. אני עוד שנייה נופל. מתן, איפה הבב הזה? שם, לא? אתה מרגיש איפה הטמבון חתוך? כן, שמה, זה בדיוק הבב. נו, אין. עוד טיפה. צלם אם אני נופל ואתה תצלם את זה, אני מזיין אותך. תן לי את החגורה. תן לי את החגורה, אני אנסה. עצרוק, תמסור לי, תגיש לי. אני מגיע אליך, מה? עצרוק, יא בן יוני. זונה, ישפיץ עליך. יוני לא הבאת ציוד צלילה היום? אני לא מגיע, יא בן זונה. הוא רצה בוץ, מישל. מישל, תנו לי בוץ. תנו לי בוץ. הוא למד את המשפטים של מוטי. כן, אמרתי לו, אתה מזכיר לי את מוטי, אני אסתהן. כן, אתה לא מפסיק לצלם. תראה את מישל, בירה על בירה והוא גם הוא. אי אפשר להכניס. אז יאללה, נשאיר אותו פה, בוא ניסע. מישל גם ככה אותו לא שווה כלום. שלומי, חבר להפיבר, למה? עידן, תמתח קצת. תמתח טיפה, לאט. אני מניאק אם הוא לא עושה לו היום טמבון אוסטרלי. שלומי, זה עוף לך על הפרצוף. זוז. רוורס. למראה, לא אוכל. עידן, תבוא לו מאחורה. לא, למסור. עידן, תבוא לו מאחורה, תן לו דחיפה, מה? הוא אומר, הוא לא מוצא אותו, מה? תבוא, תמצא אותו. מה תמצא? בוא תכנס, תושים משהו. מה עם הנפת הפן 1000 הזה שלך? לא, אי אפשר להגיע אליו, אפשר, אבל... אני עוד שנייה נופל, יפה. אפשר, אבל צריך לתפוס אותך. אני עוד שנייה נופל. אל תפוס לי, תשים מה שלך. עידן, יא בן זונה. אל תעשה צחוקים, באמא שלך. אתה יודע איזה כניסה זאת למים? לא, אני עם האוטו, אני לא רוצה... הוא גם מסטול, תראה כולו אדום, הוא מסטול! אתה יודע כמה הוא שתה, הוא גמור! אתה יודע, עכשיו אדם עולה, יורד לו לראש, הוא שתה איזה כמה וודקה. בבוקר אנחנו שותים, יא בן זונה. נראה לי איזה ריתוחים הביא לו. מה אמרתי לך, הוא גמור כשראיתי אותו? רואים על שלומי. מעוך, כן, הוא מעוך, כן. הוא יאללה, תמתח, תמתח סע את קצת. עם של עידן. לאט, סע קצת. בוס תגיר, התושבת גרועה. לאט, יא בן זונה. אתה רואה? אני אנורקס. תמתח. כתוב התעפה היד, הוא כבר תומס את הטלפון בארץ. מה? לא, כי אני מצלם את שתיכם. עוד? יופי. סע. תשבור ימינה קצת. תעזוב את הקלאץ'. תחזיק ברקס. סע רברס, יוני. מישל, באמא שלך, פתח את הדלת שנראה את המים. פתח. מישל, תחזיק ברקס. סע רברס, יוני.
סע. עם השבום, תן מכה ועם השבום. מישל, תחזיק חזק. מישל, תעזוב את הברקס. חכה, עוד לא. ביחד, יאללה, תן. לא יעקר, תעלה עידה. מזמונים. תעלה, נו, ככה אחורה. תן לו מכה, תוציא אותו. סגור את הדלת, מישל. מישל, סגור את הדלת. רגע, תיצור מים. מה הקשר? זה- זה אורגינלי של החברה, אתה לא יודע שחברת חשמל, נתתי לו מכות, אני אחת שלו, המכות של החברת חשמל. פעם. תחזיק, מישל. עזוב את הברקס. שלו הלך, לא שלך. הוו שלך. אתה יכול להכיר בחיים. אחור! תפתח, אחור! ספר תורה, בוא תראה. הנה אחור. הנה, אני מי אתה מאמין? תמיד לא, אבל היום תראה איך הוא נראה, זה לא מאמין. שים לו אותו על הטמבון. לא לך, מישל, לעידן. אצלך לא נעקר, מישל. הלכנו לשם. מישל, תעשה פרסומת לעיני, כן? התחלנו בגלים, 100 בחברות, באנו לשם, הבאנו איתנו עוד בקבוק. הבאנו שם שני גרגוצים. זהו, לעשות הפסקה? מה קרה?